כן, אופן. כמה דברים. לדעתי, אם אני הייתי מייצג את המפלגה הדמוקרטית, אני לא הייתי שמח כל כך מהתוצאות הללו. כמו שאמרתי לפני כן, יש נטייה לבתי הקונגרס להפוך להיות לעומתיים לנשיא בבחירות האמצע. אנחנו לא, לא רואים פה שום סחף. כמו שאמרנו, הסנאט הוא בידי הרפובליקנים כנראה. אני עדיין לא רואה שבית הנבחרים... Uh, בידיים של הדמוקרטים, כפי שזה מסתמן פה. גם פוקס uh, וגם CNN מדברים על כך שהמירות שם עדיין מאוד מאוד צמוד. Mm -hmm. ככל הנראה הם כן ינצחו, אבל עדיין הפער הקטן הזה מראה אחד שמד... שהנשיא שכנע הרבה הרבה uh, בוחרים אמריקאים שהמדיניות שלו היא טובה לעם האמריקאי. ומצד שני, היכולת שלה, uh, uh, של בית הנבחרים להשפיע בצורה משמעותית על ההתנהלות של הנשיא במדיניות החוץ, הפנים, כמו שאמרנו, היא גם תהיה מצומצמת. למה? מכיוון שיש לנו גם את הסנאט, זאת אומרת, האשרור שם הוא אשרור כפול. נכון, אבל, אבל מספיק שאתה צריך אשרור כפול, ולכן מספיק שאחד מהשניים לא מאשר, אין לך את האישור. מצוין, אבל שים לב, גם יהיה להם קשה לבלום אותו בהרבה נושאים. נקודה נוספת צריך לזכור, ניקח את, את, את אובמה בקדנציה הקודמת. Mm -hmm. אובמה שחק שיניים כדי לשפר את, או לשנות את ההחלטות וה... וה והרגולציה הפנימית בנוגע לנשק. הוא לא הצליח לעשות את זה. אנחנו היינו רואים אותו מדי מספר חודשים עומד בהצהרות כאלה ואחרות ומזיל דמעות לעם האמריקאי על העובדה שהוא לא מצליח לשנות ולבלום את מכירת הנשק בארצות הברית. זאת אומרת, ההתנהלות הזאת של נשיאים אמריקאים היא התנה... התנהלות ידועה, מוכרת, ולכן המהפך שמוצג, אני לא חושב שהוא כזה משמעותי. כפי שמנסים להציג אותו. עכשיו רק נקודה אחת נוספת בנוגע למדינת ישראל. יש לנו פה איזשהו, איזשהו קונפליקט פנימי. הנשיא האמריקאי אה, הנוכחי הוא למעשה תומך מובהק במדיניות ממשלת אה, ישראל. Mm -hmm. מסכימים איתו עם, עם, עם המדיניות הישראלית או לא, זה לא כך משנה, אבל הוא בהיבט אובייקטיבי תומך במדיניות הישראלית. אחד. מצד שני, אנחנו כמה שבועות או שבועיים לאחר האירוע, שבוע לאחר אירוע בפיטסבורג, רואים את הקהילה האמריקאית, אני חזרתי אתמול מוושינגטון, אחרי שהות של שבוע שם, אני יכול להגיד לך שהקהילה האמריקאית היא למעשה תמונת מראה למה שקורה במדינת ישראל. אם אה, טראמפ היה אה, אה, מועמד לבחירות בישראל, הוא לא היה מצליח להגיע ל-80 אחוז נגיד מהקולות מה, מה, מה פה במדינת ישראל. קולות אם היית היהודים, עושה את זה... מקולות היהודים במדינה. בארץ, כן. כן. <אח> אם היית עושה את אותה בחירה בקרב הקהילה היהודית, אני מוציא רגע את הקהילה הישראלית שנמצאת שם. אחוז ורבע, שני אחוזים, עשרה אחוזים אולי היה מצליח לזכות. ולכן אנחנו רואים פה את תמונת המראה. מבחינת... תראה, למה זה בעצם קורה? למה יהודי ארה״ב לא תומכים במישהו שהוא לכאורה, מאוד, לכאורה, מאוד מאוד... זה חלק מהקונפליקט.